סדר תפילות יום הכיפורים, לחן ספרדי מרוקאי, מאת לוי סודרי. פיוט לך אלי תשוקתי. רצוי לומר מילות הוידוי במילאל, כגון ואשמתי וערבתי ובגדתי ובזיתי. לך אלי תשוקתי, בך חשקי ואהבתי, לך ליבי וחיליותיי, לך רוחי ונשמתי, לך ידיי, לך רגליי, וממחי תכונתי, לך עצמי, לך דמי, ועורי עם גבייתי. שמע קולי אשר ישמע בקולות, והאל המקבל התפילות, והעושה בלי חקר גדולות ונפלאות, והנורא עלילות, והחכם והקיים לעולם, והגיבור עלי כל היכולות, והרחום והחנון והטוב, והחסיד והמרבה מחילות.